עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. זו טל בלס, נכון? טל בלס. טל בלס. טל בלס, טל, טל בלס. בין היחידים שעוד עושים את זה נכון. שעוד עושות את זה נכון. שעוד עושות את זה נכון. וואו. מה קורה, רס הפני? מה נשמע, מתן פרץ? ברוך השם, מעולה, איזה כיף. תודה לטל בלס על הפתיח המהמם הזה, אה? היא הפתיעה. הפתיעה עם החליל, אחי. אני חייב לציין, אגב, מי ששלח לנו פתיח, ואל תתאכזבו, כי אנחנו שומרים הכל, וזה כאילו בפרקים הבאים יהיה. קיבלנו המון המון פתיחים. אני קיבלתי לפחות 6 פתיחים לאינבוקס, העברתי לסטודיו. נכון, שלחו לי גם הרבה אנשים, אמרתי להם, דברו עם עוד יותר ישירות. וחשוב לציין שאנחנו לא פותחים את הפתיחים שלכם, אנחנו, זה פעם ראשונה שלמשל שמענו את ה... מה זה, חליל? של טל בלס? כן, חליל, אחי. חליל צד, חליל צד. מרגש. ואתה יודע מה יותר מרגש? מה יותר מרגש? הפרק היום. כן. בחסות. נכון. בחסות מכללת אתגר, חברים, מכללה הנדסה וטכנולוגיה, שמקיימת לימודי הנדסאים וטכנאים מוסמכים, וגם הכשרות מקצועיות במגוון תחומים, חשמל, בטיחות, מקצועות הייטק וכולי. לימודי הנדסאים, הכשרות מקצועיות ולימודים עם כרטיס כניסה להייטק, בפריסה ארצית. אשכרה. יש למכללת אתגר אחוזי הצלחה מהגבוהים בארץ, על פי דוח מעט האחרון. המכללה היא במודל הייבריד. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שזה מקנה חופש אקדמי לקבוע עד 25% מתוכנית הלימודים הממלכתית, מה שמאפשר למכללה להוסיף תכנים רלוונטיים לצרכי השוק והמשק. זאת אומרת שזה מאוד, זה מאוד דינמי, זה נע, לפי מה שצריך, זה מה שאתם לומדים. 90% מימון לחיילים משוחררים וחיילי מילואים פעילים בהתאם לתקנון ותנאי הקרן, ויקנה לכם מכללת אתגר, תקנה לכם פרקטיקה אמיתית, מרצים מהתעשייה שמכירים את צרכי השוק, ומעבדות לימוד מתקדמות. איזה חשוב זה מרצים מהתעשייה שעובדים, קריזמה. מכירים, הם יודעים לאן הם שולחים אתכם. אז חברים, אם זה מעניין אתכם, מכללת אתגר מזמינה אתכם באמת להצטרף, ולקחת חלק, ומי יודע, אולי תשתלבו בעולם ההייטק במהרה. יאללה, מדהים. בפריסה ארצית, יש לומר. בפריסה ארצית, חבר'ה. אתה יודע מה מרגש? מה מרגש? זה שעכשיו אתה הולך להודיע את ההודעה שאמרת שבוע שעבר. נכון, חבר'ה, תן לי איזה סאונד מרגש. ולא יודע, תן לי עוד אחד כזה. יופי, ועוד אחד כזה בסוף שאני אקריא את זה. לא, תספר כבר. סבבה, חבר'ה, היום. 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 אני לא יודע בדיוק מתי הפרק יעלה, אבל היום יום חמישי, חברים, 28 למרץ. כן. אני גאה, ממש עוד כמה שעות, בשש בערב, אני אשחרר את מי שרואה את זה כמובן בטלוויזיה. יום חמישי, שש בערב, שחררת, תשחרר, כן. ושחררתי, תשחרר, נשחרר, ישוחררו. כן. אוקיי, את תאריך, סיבוב הופעות הקיץ, כל התאריכים שלנו. אני לא אחפור לכם עם התאריכים, אני רק אגיד לכם שיש הופעות בתל אביב, בהיכל התרבות אורנית, בנתניה, במעלה אדומים, בבית גבריאל, שזה ליד טבריה. קריית חיים, כפר סבא, אשדוד, ראשון לציון, רמת גן ומודיעין. חבר'ה, ההופעות האלה הם עד אשכרה סוף יולי. בפריסה ארצית. בפריסה ארצית גם אני. אוקיי. אז תודה רבה לכם, הסיבוב החדש מרגש בטירוף. וואו, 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 איזה כיף הולך להיות לנו. אימאלה ויאבלוש. איזה כיף. אז זהו, יש סבב הופעות קיץ. כן, כמובן שהכל אצלי במתן פרץ.co.il, בדף האינסטגרם, בטיק טוק, בפייסבוק. אתם יכולים למצוא את הקישור לאתר שלי בכל מקום. בכל מקום, סליחה. בכל. בכל מקום. אני במגמת רדיו במכללת ספיר, זה לא נעים. בכל. בכל מקום, חייב שלא יבואו עליי. מאוד מוחזב. סליחה, אני מצטער, אז אני יודע שלך באופן אישי, עברית תקנית, זה משהו שסופר חשוב. אז אלה ההופעות. אני אומר דיסקליימר, ובוא נתפוצץ על החיים. אז חברים יקרים, הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, אין לנו גם שום כוונה לפגוע, רק להציג את המציאות ואת... אני לפעמים עוצם עיניים, אנשים לא מבינים, אני זוכר שאתה נכנס לטראנס. אין לנו שום כוונה לפגוע, רק להציג את המציאות ואת המחשבות שלנו מתוך הומור וסטירה. אנו מתנצלים מראש אם מאזין או מאזינה, צופה או צופה, נפגע בדרך כלשהי מדברנו, זאת היא באמת לא הייתה כוונתנו. ומי שכבר נפגע, אז שיקפוץ לנו. בעיה שלכם. לנו יש פתח עם חליל צד ולכם אין. נכון, נכון, של טל בלס, המלכה. חברים יקרים, גם היום אנחנו נזכיר בכל הלב ומכל הכוונה, כי זה באמת הכי חשוב כרגע, שבעזה עדיין נמצאים 134 חטופים, 174 ימים.
כן, זה מבחינתי... לא נתפס. לא נתפס. לא נתפס. מדי פעם גם יש, אני לא יודע איך יודעים את זה, אבל מודיעים למשפחות שלפי מידע מודיעיני, חלק מהחטופים כבר לא בחיים, שזה לא רק מה שנקרא סכין, זה הסיבוב הקטן הזה. אנחנו נתפלל ונאחל שכל החטופים שבחיים יחזרו בריאים ושלמים נפשית עד כמה שאפשר. וגופנית כמובן. ואנחנו רוצים לראות אותם בקרוב. בעזרת השם. וזהו. חוזרים אלינו בעזרת השם, חבר'ה... לא פשוט, לא פשוט. ראיתי לפני כמה ימים שפרסמו בדף של צה"ל, פרסמו שתפסו ממש איזה מבוקש מאוד מאוד רציני. ראיתם את זה? לפני כמה ימים אמרו שתפסו מישהו מאוד מאוד רציני. אני מת על העמוד של צה"ל, של IDF אונליין. כן. עמוד פשוט טוב. שלחו לי הודעות ב-DM, היי מתן פרץ, צריך להיות גמורה להביך, זה IDF, אוקיי, אוי ואבוי, עשיתי מילואים, תעזבו אותי. מקבל צהב, שמונה באינבוקס. כן, הכי מפחיד בעולם, מקבל באינבוקס. היי, אתה ער? תעזוב אותי, צהל. יש לי קריירה. לא, הם חמודים, אבל זה אחלה דף מאוד מאוד מוצלח, מי שחי שם על הסושיאל, כל הכבוד לכם. זה חיילים, זה חיילים בדובר צהל. כן, אתם עושים עבודת קודש, אתם אלופים, ואנחנו מעריצים את הדבר הזה, במיוחד לאור כל התגובות, אני נכנס לפוסטים, פעמים קורא תגובות, כל הבוטים, הפרו-פלסטינאים, שם אחד המתישים, אבל זה הדף של צהל, אז קפצו להם, חבר'ה, סבבה? טוב! טוב, יאללה, בהזדמנות זו אני לוקח שוב גם להזכיר לכם שאתם יכולים גם לשלוח פתיחים לפינת השטאפים שלנו. אם אתם רוצים לעשות גרסה שלכם ל-I want to know what love is, חבר'ה קאברים התקבלו בברכה. בכלל, לכל הפינות. כל מה שיגרום לי לא לשיר, אני מקבל בעבר הבא. אבל מתי, אתה לא יודע לשיר, גם השיר שלך ממש מתפוצץ. הנה, יפה, יפה, כל פודקאסט, חבר'ה, כל פודקאסט. אז אם יש לכם איזה I want to know what love is, משהו הפצצה, אנחנו נשמח לשמוע, אבל בינתיים אין לכם, אז רז. ברוכים הבאים לעדכונים של שטאפ ממבט ראשון. I want to know what love is. טם, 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 טם. I want you to show me. I want to feel what love is. איזה מצחיק. אם אני אי פעם ילך לזמר במסכה וישמעו את השיר הזה, יגידו זה מתן פרץ. לא משנה מי זה, גם בחורה. זה מתן, זה מתן. מי זה? מי זה? ואז אני אוריד את המסכה והמשיכו, מי זה? די, זה לא יפה. די. קדימה. אז שי וסניר התחתנו. סוף סוף זה קרה, אה? זה קרה. אולי עכשיו, בעזרת השם, הם יזכו קודם כל להקים בית נאמן בישראל וטוב, ושיהיה להם חיים ארוכים ומלאים ויפים וטובים, מחוץ למצלמות. בבקשה, די. בואו, תפתרו את הסכסוך המשפחתי המוזר הזה. אני רואה כל הזמן את התגובות, כאילו, מתי העונה הזאת נגמרת? כן, די, בכלל דינק, די. כן תבוא לחתונה, לא תבוא לחתונה. חכה, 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 זה בפינת ההשלמה תהילה. אל תלך ישר להשלמה תהילה. יש פתיח מסודר שאתה צריך לעשות. יש פה סדר. אתם יודעים שמישהו שלח לי צילום מסך? כן. של קבוצות וואטסאפ שקוראים להם השלמות תהילה. לא נכון. תוסיפו אותנו בבקשה. כן, כן, כן. יש קבוצות וואטסאפ שקוראים להם השלמות תהילה, וכל פעם זה משהו אחר. מישהו רשם שם, יש קבוצה אחת שהיא כאילו קבוצה להופעות שלי, של הוואטסאפ, כאילו שמארגנים כרטיסים להופעות, יש כאילו שולחים את הכישורים, ויש קבוצה שהיא כאילו בחורות שלוקחות את אחת מהחברות שלהם שקוראים לה תהילה, זה לוקחות אותה לכל מיני מקומות, אז הם קובעים שם, קראו לזה השלמה תהילה, חבר'ה, אתם גאונים. אתה יודע מה ראיתי מתן, אני חושב שאולי אני אקח את זה צעד אחד קדימה, גם לצופים וגם למאזינים שלנו, שלוקחים חלק פעיל בפודקאסט הזה, יש לציין מאוד פעיל. מאוד פעיל. ראיתי שאפשר לעשות צ'אנל בוואטסאפ, בעצם עם כל הקהילה שלנו, שהם יוכלו לשלוח שם את הדברים. אשכרה. ואנחנו נוכל גם להגיב להם. זה מה שאני צריך, עוד קבוצה בוואטסאפ. אל תדאג, אל תדאג, אנחנו נעשה את זה טוב, אנחנו נעשה את זה טוב, זה חשוב. אז אני אבדוק איך עושים את זה, בסדר? לא מבטיח, אני אבדוק איך עושים את זה, ובמידה והיא תיפתח, נעדכן אתכם פה בפודקאסט, ותוכלו באמת לקחת אפילו עוד קצת חלק. בדיוק, וזאת הזדמנות טובה להגיד שההופעה הראשונה שלי של הסיבוב קיץ, תהיה בתל אביב, באולם מאירוף, בבית ציון אמריקה, ואנחנו יודעים שההופעה הזאת תתמלא בשנייה, אז לא לישון עליו, חבר'ה. יש לכם קבוצות וואטסאפ במיוחד בשביל זה, סבבה? זה הרעיון. אלין כהן ובן זוגה דיוויד קאץ נפרדו. נכון, שמעתי על זה, אוקיי. כנראה שהוא פחות התחבר להפועל חדרה. היא קנתה, נכון, כנראה, כן, הוא כזה, איך את עושה לי את זה? אתה יודעת שאני, אתה יודעת שאני מכבי תל אביב. לינן תידר וליברן בחור שם לילד. נבו. תודה לאל על הזוג המקסים והמתוק הזה. שאף פעם לא מאכזב. שאף פעם לא מאכזב, הם פשוט מתוקים ומקסימים. נבו בירן קוראים לו. נבו בירן, כן, נכון, מדהים. איזה שם מדהים זה נבו, איזה אלופים אתם, כל הכבוד, ואני מקווה שבזכותכם
יחזרו האנשים לשמות נורמליים. איפה נבו הוזכר בתנ"ך, מתן? לא, זה הר נבו. זה הר נבו, יש... מדהים, אין בעיה, איפה נבו הוזכר בתנ"ך? הר גריזים, ומולו את הר נבו. יפה. נכון? וזה מסופר באגדה שהם נפרדו. נראה לך שהם הקשיבו לך ופתחו ספר ושמו על... כנראה, כנראה, הם מהתנ"ך. אז יש את האגדה שמספרת על זה שהר גריזים והר נבו היו הר אחד, ואז הוא התפצל לשתיים, שבהר אחד יש כאילו בליטות החוצה, ובהר השני יש שקעים, ובגלל זה אומרים שהם הופרדו, יש שם אגדות שלמות. יש איזה סרטון מגניב ברשת שראיתי מזמן, שכאילו רואים איך כל היבשות, זה בעצם יבשת אחת. מפנג'יה, כן. כן, וכאילו מצאו גם שרידים כאילו בקצה אחד של העולם, בקצה שני, שכאילו ממש משלימים. אני תמיד ידעתי שהעולם הזה הוא פאזל, אני ידעתי את זה. זה גם לא טוב, כן. כן, צריך להיות חזק בגיאוגרפיה כדי להבין איפה כל דבר. אבל הרוב זה מים, זה פאזל מבאס. הרוב זה ים. טוב, אני לא יודע איך להוריד לך את החיוך, אבל אני... אבל אני אעשה את זה בכל זאת. אני אעשה את זה בכל זאת. אוקיי. כי אני ראיתי סרטון שהחליא אותי, גרם לי רצון אז להקיא. אוי, לא, אנחנו ישר פותחים עם זה. ישר פותחים עם זה. אוקיי. הוא כבר עם היד על ה... כן, כן, לא, לא, לא. לך מה, אנחנו... כן, כן. ננסה להיות כמה שיותר עדינים ולהעביר את המסר בצורה מאוד מאוד ברורה. נכון. בסרטון שאני ראיתי השבוע, מתן, נראה לוחם צהל שנפצע, אגב, אנוש בעזה, והשתקם. הותקף לאחר מסיבת פורים מחופשים על ידי נערים פח אשפה. נכון. על ידי קופים עם כיסאות. בדיוק, שתוקפים אותו, חונקים אותו, מקים אותו עם כיסאות, ואני פשוט הסתכלתי על הסרטון הזה, אני חושב שכל מי שראה את הסרטון הזה, ופשוט נגעל מהסיטואציה הזאת, במיוחד גם שמדובר על חייל צהל שחזר מלחרף את נפשו, אל מול האויב עוד יותר פח אשפה. כן, והוא אמר להם, הוא אמר להם שהוא לוחם פצוע בשיקום, וזה לא עניין אותם, כי הם קופים. אוקיי, אולי הוא היה צריך לנופף בבננות או משהו, כדי שהם יניחו לו, כי הקופייה הזאת, הנוער הזה, שהוא לא כל הנוער, חשוב לא להגיש ולציין, זה ממש לא, זה גם לא מתגם מייצג של הנוער, הנוער שלנו הוא נוער מדהים, וראינו את זה במהלך המלחמה, מתגייסים לעזור ולתרום במה שהם יכולים, ולתת, ואנשים, בחורים ובחורות אינטליגנטים וחכמים, ובאמת, נוער מדהים יש לנו, אם יודעים לאן להסתכל שלנו, נוער מדהים, אבל... יש את נוער השוליים הזה, שלא סתם נקרא נוער שוליים, כי הוא בשוליים, שהולכים לכל מיני מקומות בשתיים בלילה ויושבים שם חבורה, ואז אם מישהו בטעות נוגע להם בכיסא, ולא אומר סליחה, מצטער, אוי סליחה, אתם המלאכים שלי, אז הם קופצים עליו עם... כיסאות ודברים. עם כיסאות, ומנסים לחנוק אותו ולהרביץ לו באמצע הכביש. אני יכול להגיד לכם, כמו הרבה דברים שאמרתי פה בפודקאסט, שאני כאילו, אני משתדל מאוד להיות עדין ולהגיד את זה בצורה, לא בגלל צנזורה, בגלל שאני באמת לאחרונה מנסה מאוד להתנסח בצורה יותר בריאה ויותר... כדי להעביר את המסר. שהמסר לא ייעלם בכל הכללות, זה מה שאני מנסה להגיד. הנה, יפה, תפסת את זה? כן. תפסת את זה? יפה. ואני אומר לכם דבר כזה, הילדים האלה צריכים באופן דחוף ומיידי, כי הכל מצולם, אחרת לא היינו רואים את הסרטון. נכון. להיכנס למוסד, לעבור חינוך מחדש, אבל חינוך מחדש אגרסיבי מאוד, להבין מה הם עשו ואיפה הם טעו, ובעזרת השם לצאת מזה בראש של בן אדם רגיל ונורמלי שמכבד את מישהו ואיפה שהוא נמצא, ולא קוף מטומטם שרץ לקטטות, ואני באמת מצטער על המקרה הזה. זה מזעזע וחבל מאוד שאנחנו נמצאים במקום שבו צעירים שיקורים וטיפשים עושים כזה ביזיון. אני רוצה לתת עוד נקודה בנושא הזה ובזה נסכם. את כל אותם אנשים שמצלמים ולא פועלים להפריד את הסיטואציה ועומדים שם כאילו זה מופע בידור, יש ביכולתכם את הכוח להיות פעילים יותר ולדאוג שהדברים האלה לא יקרו, אז תעזבו את המצלמה, זה לא מגניב, זה לא סרטון שכיף לראות, זה לא סרטון מצחיק, זה לא... נכון. פשוט תקראו לעזרה אם אתם לא רוצים להסתכן ואתם מרגישים סכנה, תנסו בכל דרך למנוע מהדבר הזה להמשיך לקרות, נכון. ותניחו את הטלפון בצד, זה אפילו יותר גרוע ומבזה מאשר אותם קופים, כן. שעושים את זה. ולחדשות קצת יותר מסמכות. קדימה. איתי רגב, שהיה חטוף בעזה, יככב בסדרה לצד אלין גולן, כאשר הוא יתרום את כל שכרו, בעצם זה יועבר למטה למשפחות החטופים. יפה מאוד, כל הכבוד, יוזמה מדהימה, יפה, יאללה, איזה יופי, אני שמח לשמוע, אם זה עוד צעד בדרך לשיקום הגוף והנפש, אני בעד.
עידן עמדי, סירב להדליק משואה ביום העצמאות. כן, השנה אשאר בבית ויתייחד עם זכר הנופלים, עידן עמדי. לא מפסיק לעצבן אותי, בכמה שהוא יודע מה להגיד ומה לעשות ואיך להתנהג, מאוד מאוד מרתיח, אבל כפרה עליו, באמת, זה בן אדם, זה בן אדם ש... כאילו, בוא נגיד את זה ככה, הוא ידע מה הוא עושה ולאן הוא נכנס ואיזה סיכון הוא לוקח ו... והוא איבד המון, יש לציין. והוא איבד המון וגם מעצמו וגם חברים שלו ואנשים שהוא הכיר שנפלו. ופשוט, הנה, דיברנו לפני שנייה על, על נוער. תהיו עידן עמדי. תהיו עידן עמדי. אם חצי, רבע, שליש מהנוער שלנו ייראה... ככה? ככה. אנחנו בדרך לעתיד מאוד מאוד ורוד. קחו את הדוגמה שלכם, קחו את ה, את ה, את ההשראה שלכם מאנשים כאלה. לגמרי. אגב, יש לציין שכל הכבוד למי שאחראי על בחירת האנשים, על הבחירה בעידן, וזכותו של עידן נכון, לסרב. נכון. כמו שבעבר גם, אני חושב, שלמה ארצי סירב. היו עוד מספר... היו כמה סירובים, נכון. אני יכול להגיד לך שגם אני סירבתי, ואז התעוררתי. אמרתי, לא, אני אשב, אוי, לא, אני בדירה בחולון. מתעורר כזה, ככה, עם האצבע בתוך האב של דור. ממש, בול, כי אנחנו ישנים ביחד. טוב. אה, לא? לא, לא, לפחות לא בחודשיים האחרונים. אנחנו בריב. שינוי שעון חורף לקיץ, מוסיפים שעה קדימה, ביום חמישי יוסיפו שעה קדימה. כן, אנחנו מאבדים שעה. אנחנו מאבדים שעה. את השעה שהרווחנו. אבל לא הבנתי, למה צריך לשחק עם השעון? זה דבר שהוא כל כך, לא עושים דבר כזה. שעות עבודה למשק. שעות עבודה למשק, כאילו השמש... אנחנו רוצים, הם רוצים להרוויח בעצם עוד שעות, שעות של אור. אוקיי. אז בגלל זה אנחנו בעצם עושים את זה, כדי להוסיף עוד שעה למשק, דברים במיוחד שצריכים אור, כמו חקלאות ודברים כאלה, שאין מה לעבוד בחושך, אז בעצם המטרה זה לנצל עוד שעה של תפוקה, ואני לא יודע איך זה עובד, איך זה הולך, אבל אני יודע שזאת הסיבה. אוקיי. בום, אה? Drop some knowledge on your ass! אז עכשיו היינו בשעון חורף, אנחנו עוברים לשעון קיץ. נכון. אתה רגוע? לא, לא מפריע לי. סגור. ככה אני... סגור. שים לב, מתן. התקנו על זה פעם שעברה, אבל יש התפתחויות. לאחר שפורסם סרטון בו נולן ארבו, שסבל משיתוק מכתפה ומטה, שהושתל במוחו השבב של אילון מאסק. שאנחנו דיברנו עליו בלי סוף. בדיוק. הוא משחק שחמט, שים לב, ומצליח לצייץ... בכוח המחשבה, מאסק טוען כי השבב הצליח להחזיר את הראייה לקופים עבריים, וכי השבב יוביל לראייה איכותית יותר מעין אנושית. לדבריו של מאסק, אפשר להחזיר את הראייה גם לבני אדם באמצעות השבב. מה הוא עושה, האיש הזה? מה האיש הזה תראה עושה? תראה מה כסף יכול לעשות. וואו, וגאונות, זה לא רק כסף. זה אני בעיקר... מכיר הרבה מיליונרים, אתה יודע, שם לא, לא מרפים עיוורון, בואו נגיד את האמת. אגב, פשוט... קופים עבריים, אולי... כן, אתה יודע מה אני הולך להגיד. אולי להשתיל לנוער את השבב הזה. בדיוק, את השבב, ואז קוף שהוא עיוור, סוף שהוא יוכל... רגע, אני קוף, מה אני עושה? אוי ובוי, אולי אני לא ארביץ לחייל שעצה מעזה ונפצע אנושות? אולי אני סתם קוף מטומטם, אני אוכל את הסודוך שלי ואני לך ביתה? אוקיי, סבבה. מה לשים לך בבית שלך? מה, בואו מותק, בואו מותק שלי. זה מטורף. אם זה יכול לרפא עיוורון, אנחנו... תשמע. מתן, מה היית... נניח והייתי שותל במוחך שבב כזה. מה היית רוצה לשפר אצלך? מה היית רוצה... זיכרון. זיכרון? זיכרון. אני רוצה שכל מה שאני סופג במהלך היום, ילך יגובה. יגובה. תבין, כמו בטלפון, יגובה בענן. שתוכל לשדר כזה, רוצה לראות מה אמרת לי אתמול? בדיוק, הנה, היום הייתה לי, עכשיו הייתה לי שיחה, לפני שנכנסנו, עכשיו הייתה לי שיחה עם הצלם שלי, עם אורי, על זה שיגיע לבדיקת חומרים שלי בפקטורי, כי יש לי הרבה בדיקת חומרים בפקטורי, שזה גם מופיע באתר, זה לא מופיע בסיבוב הופעות. הערב הזה, הסיבה שהוא לא מופיע בסיבוב הופעות, זה כי אני עולה לבמה ואני לא יודע מה אני יכול להגיד. זה כאילו, אני בא עם רעיונות מהבית, התחלה של רעיונות, ואז אתה אני מגבש. עולה לבמה, והקהל מכווין אותי, אני מדבר איתם על זה, אנחנו זה, צוחקים, אני מספר להם איזה כיוון מסוים, עם חברים שלי שאני מערך, שזה בדרך כלל דודי, טל ראשון, אסף יצחקי, דור איתך, נועמונגר, תלוי מי בסבב, מי יכול להגיע. זה ערב שהוא לא, מה שנקרא, אתה לא לוקח אחריות על החומרים. אני בא. אתה בא. אני בא לנסות, אחי. אתה רק בא. בדיוק. אני מתייחס לזה כישיבת חבר'ה. אני אומר להם את זה גם בהתחלה. אני בא, אנחנו, אתם החבר'ה שלי, ואני מספר לכם סיפור מצחיק שקרה לי. קודם כל הוא בא. בדיוק. סיפור מצחיק שקרה לי, ואתם מחליטים אם הוא שווה או לא, ואני יכול להגיד לך. איך הם מחליטים? על ידי ה... אני, לפי הריאקשנים שלהם. בדיוק. אם זה מצחיק או לא עכשיו, אני יכול להגיד לך בוודאות שבשני הערבים האחרונים יצאו שני קטעים חדשים על אמא שלי,
יצאו, זה אומר, יצאת אותם הם עכשיו בהופעות. אוקיי. הם עכשיו בהופעות. הם עברו לשלב הבא. עברו לשלב הבא, הם עברו את הסינון, ואני יכול להגיד שמי שהיה שם ברגע היצירה של הקטע הזה, וברגע הסיפור הכי גולמי של הדבר הזה, שכמובן אחרי זה הוא עובר ליטושים ועניינים, היה עד למשהו מטורף, כאילו אנחנו נשברנו מצחוק כולנו, כאילו, גם אתה על הבמה. אני, הקהל, הסטנדאפיסטים מאחור, אנחנו נשברנו מצחוק, טל ראשון הוציא שם קטע חדש גם, שאומר לי, אני חושב על איזה משהו, צרחות, קטע חדש של טל ראשון, שהוא באמת, הוא צרחות, כאילו. אגב, באמת, איך זה לספר את אותו, אנחנו תכף נגיע גם לשאלה, אני בונה את זה. אוקיי, אוקיי. איך זה לספר, הרי, יש משהו מאוד מאוד מקסים בבדיקת חומרים, גם כי אם הקטע הוא טוב, אז הוא יהיה כנראה הכי טוב מי שתספר אותו, כמובן שיש את הליטושים ואת הדיוקים. ברור, הוא יהיה הכי גולמי והכי אמיתי. הכי אמיתי. הכי אמיתי. הוא יעבור אחרי זה, הוא אחרי זה יעבור שיפוצים לתוספות פאנצ'ים קצת, אולי להוריד חלקים שפחות מעניינים. אתה יודע, הוא יעבור את העריכה של סטנדאפ, אבל כשאתם שומעים אותו בבדיקת חומרים, ככה הוא נשמע לפני הכל, כאילו, אז אם בצ'יפים עסקינן, כן. שים לי אחד פה אחי, אני אדפדף אחורה ב, אתה יודע, בספרייה, רגע תאריך זה וזה, מה הייתי, איפה אמרתי, אה יופי, יש לי את הניסוח המדויק, תודה רבה, יאללה, ערב טוב בטח חייל. מתן, בעקבות הנושא הזה ולאן שהוא התפתח, אתה חייב לנו שאלה מפעם שעברה, אני בטוח שענית על זה בטריליאן הפודקאסטים שהתארחת בהם. אני באמת, כל יום מלא פודקאסטים, מתן אומר, איך הוא מספיק, איך יש לו כוח בכלל, איך נשאר לו, איך נשאר לו קול? תגידו מה שאתם רוצים, אני הפודקאסטר הכי חזק בארץ כרגע. הכי חזק, בפער, יעני. אני אתמול שלחתי, שלשום שלחתי ליצחקי צילום מסך, עם שלושת הפוסטים האחרונים שלו, אמרתי אותו, כל שלושת הפוסטים האחרונים שלי באינסטגרם, כל אחד מפודקאסט אחר, כאילו. אז כן, לגמרי, אנשים, אני מסתובב בלי אוזניות, אנשים בשוק. אתה גם, אתה רגיל בעולם? נו, אז השאלה... זה אתה? כן. מתן פרץ, פאק! לא זיכתי אותך בלי אוזניות. טוב, אז איך הכל התחיל, מתן? איך התחלת לעשות סטנדאפ? אבל אל תיתן לי את כל מה שכבר אמרת בטריליאן הפודקאסטים. איך התחלתי לעשות פודקאסטים? תן לי משהו שעדיין לא נשמע. אני יכול להגיד לך, אני ודוד, יקיר הפודקאסט, אח שלי דוד, הלכנו לערב סטנדאפ באשדוד, שכנעתי אותו לבוא, זאת אומרת, בתור קהל, עבדתי בשלומפר אז באשדוד, שזה פאב אחד המדהימים ואחד אוהבים עליי, אני עדיין הולך שם לבקר מדי פעם. אתה וגל זהבי, גל זהבי, גל זהבי. וגל זהבי גם. שם הכרתי את גל זהבי, אגב. הוא היה צלם מגנטים. איזה גלגול, אה? איזה גלגול חיים. צלם מגנטים, מה זהבי? היה צלם מגנטים. מגיל קטן או שבחורות רוטפות אחריו. וידידה שלי שבאה לשבת בשלומפר, אמרה לי, תקשיב, מחר יש ערב סטנדאפ, אני חייבת להביא קהל, תבוא. אם אתה ביום חופש, תבוא. אמרתי לה, יאללה. ניסיתי לגרור את כולם, בסוף נפלתי על דוד, אמרתי לו, דוד, בוא איתי וזה, נעשן לפני, מצחיק, נגיע, ערב סטנדאפ, אומר לי, מה, מי מופיע? אמרתי לו, עזוב, אתה לא מכיר, אתה יודע, סנאפיזם חדשים. אומר לי, יאללה, אם אתה אומר, נלך נצחק קצת, כי אני ודוד חולה, יש לנו את אותו הומור, בדיוק לי ולדוד. אז אנחנו מגיעים לערב, ערב גרוע ברמות קשות מאוד, גרוע, אתה יודע מה זה סטנדאפ גרוע, אני לא צריך לספר לך רזי, ערב שאתה אחד אחרי השני עולים, ואתה יודע, ואני יושב, מתרסקים. ואני מאושן גמור, יעני. מסיגריות. כן, אני באתי לצחוק, אני באתי לצחוק, באתי ליהנות, אחי, ואני יושב שורה ראשונה, מה זה שורה ראשונה? אני השולחן הראשון על הבמה, כי אתה יודע, זה הפאב קטן כזה, ואני, לא נעים לי, וכל הסטנדאפיסטים יוצרים איתי קשר רעיים, ואני כזה, לא, אחי, גרועים. אבל עדיין לא היית חלק מהתחום. לא, אני קהל, גרועים ברמה מכעיסה. טוב, נגמר הערב, אגב, דור גם הופיע שם, בערב הזה, מצחיק מאוד, דור השותף שלי, דור איתך, בגלל זה אתם מבינים למה הערב היה גרוע. אז, היום הוא מדהים. לא יפה. וגם הוא התחיל סטנדאפ שבועיים לפני ההופעה הזאת. אוקיי. ואני יושב שם ואני אומר, וואו, זה ערב לא טוב, ואני ודוד כזה באים, שלם את החשבון כזה, אתה יודע, כבר התחילה המוזיקה, נגמר הערב, והוא כזה במיקרופון המנחה שם, כן, זה, יהיה פה גם שבוע הבא, ואני כזה... איך אתה משווק את הערב על סמך הערב הזה? כאילו, אנשים שפה לא יבואו בטוח שוב. ואז הגיעה רונה, הידידה שלי, אמרה לי, נו, איך היה? כאילו, היא עבדה שם מלצרית, אז היא אומרת לי, נו, איך היה? אמרתי לה, רונה, אני אוהב אותך, זה היה הערב הכי גרוע שהייתי בחיים, כאילו, הכי גרוע, פתאום אדם שאוהב קומדיה. אז היא אומרת לי, אז תקשיב, אתה אדם הכי מצחיק שאני מכירה, בוא, שבוע הבא, תופיע, ביום שני הבא. אמרתי לה, יאללה, סגור. היא אומרת לי, יופי, אני איך להגיד לה, מארגן. אני כזה, לא, מה, הלכה. אבל תכננת איזה שנייה, שאלה קטנה, תכננת מראש להיות, כאילו, זה היה איזשהו חלום נסתר, שהציע לך את זה, זה היה מנוהר, או ש... ידעת שזה מה שאתה רוצה לעשות? חלמתי, תמיד חלמתי, כאילו הסתכלתי על סטנדאפיסטים מגיל מאוד מאוד קטן, כי אתה יודע, לדבר מול קהל, ולהצחיק מול אנשים, ואין להקה, ואין כלום, אתה יודע, זהו מיקרופון, כוס מים וסטול, כאילו, זה הכל, זה נראה לי מטורף, זה נראה לי, אתה צריך להיות גאון ברמות הכי גבוהות בעולם, כדי לגרום לאלפי אנשים להקשיב לך.
כאילו, זה, אתה ההופעה, אתה מבין בשבילי מה זה היה, זה המטורף. היחידים שראיתי בלבל הזה זה רבנים, אתה יודע, שהוא מדברים ויש מלא אנשים, אתה יודע, בתור בחור דתי, מי אתה רואה שמדבר וכולם מקשיבים לו? רב, רק רב. ופתאום אתה רואה אחי, את אדי מרפי, אתה יודע, עולה להופיע בספיישל שלו ברו, עולה להופיע אחי מול אלפי אנשים, והוא, אתה יודע, אחי, אנשים שם צורכים, אני אומר, בונה, זה מטורף. אז מגיל קטן מאוד היה לי את הדבר הזה, אבל אמרתי, לא, זה, אני מצחיק של חבר'ה, זה לא מה שזה. ואז אוקיי, רונה. אז איך המצחיק של חבר'ה הזה? יפה. אז רונה אומרת לי, יאללה, אני אדבר עם המארגן, והלכה. טוב, אני יושב, אני אמשיך כזה, לשבת עם דוד על החשבון. מגיע, הבחור אומר לי, מה קורה? אתה מתן? אמרתי לו, כן. אומר לי, אני, אפשר לדבר איתך בחוץ? אמרתי, מוזר, אוקיי. אמרתי לו, כן, בטח. יצאנו החוצה מהמקום. אומר לי, הבנתי שאתה רוצה להופיע פה שבוע הבא. אמרתי לו, כן. אומר לי, אתה סטנדאפיסט? אמרתי לו, לא. אומר לי, איזה איך אתה רוצה להופיע? אמר לי, תשמע, אני בן אדם מצחיק, אני לא יודע. היום מה שראיתי, בהסתמך על מה שראיתי היום, אם האנשים האלה הם סטנדאפיסטים, גם אני סטנדאפיסט. איך אני איתך? גם אני, אחי. וואלה, בכיף. אני בכיף. אומר לי, לא, תקשיב, שבוע הבא זה ערב התרמה, אנשים ישלמו כרטיס, פחות מתאים לבן אדם שעולה פעם ראשונה, שאני מבין את זה, כי אתה לא יכול להיות בן אדם פעם ראשונה כשאנשים משלמים כרטיס. אמרתי לו, אז תודה מה הבנתי, בוא נעשה דבר כזה. תן לי עכשיו 5 דקות, עכשיו נגמר הערב, כן? תן לי עכשיו 5 דקות, אני עולה, וואלה, אם לא מצחיק, נפטרת ממני. באותו רגע, עלית כן. אמרתי לו, אם אני לא מצחיק, נפטרת ממני, אם אני מצחיק, אני מופיע גם שבוע הבא, וזה לא היה פעם ראשונה, זה היה פעם שנייה ש... הוא אומר לי, וואי, איזה ביצים, איזה זה, עכשיו אני הייתי כל כך, זה לא היה מתוך אומץ, זה היה כל כך הייתי מוכזב מהערב, הרגשתי ש... מתוך כעס. הרגשתי שהעליבו קומדיה, אתה מכיר אותי, אני פועל הכי טוב על זעם. כן. אתה יודע, אני פשוט אמרתי, מה זה אחר הזה? זה לא ערב סטנדאפ, לאן הביאו אותי? ואז הוא אמר לי, טוב, אני אבדוק. אמרתי, סבבה, חזרתי לכיסא שלי עם דוד, אמרתי, טוב, ניסיתי. ניסיתי, בדוק הוא יגיד לי לא, אבל ניסיתי, עכשיו שיהיה לי בראש, פעם ניסיתי לעשות סטנדאפ. אחי, לא מדבר מילה, לא כלום, הבן אדם עולה לבמה, אחי. לוקח את המיקרופון, מה קורה חבר'ה, תעצור, תעצור את המוזיקה, יש פה איזה בחור שרוצה לעשות סטנדאפ בפעם הראשונה. איזה התקלה. אתם יודעים שאני מאוד אוהב לקדם אומנים צעירים, חשבו, אתה יודע, דוגו, כן, ממש, ממש אייל ברדוגו. אומר, יאללה, אז תעשו לו הרבה בחיות כפיים, מתן פרץ. אני אומר, מה? אח שלי דוד דוחף אותי, לך, לך, מתן, לך, לך. איך זה מתאים לדוד? דוד, אתה יודע, דוד, לראשונה באותו ערב נדלקו לו העיניים, אתה יודע, הולך לראות שם חגיגה, כי אם אני מפציץ מעולה, אם אני מתרסק מעולה, דוד, לדוד אין מה להפסיד פה בערב הזה. זה win-win situation לדוד, אני סיפור של העולמות. הוא אומר לי, תעלה, מה יש לך, תעלה, קראו לך, אתה לא יכול לעלות, אתה יודע, אני לא יודע איך החוקים, אני לא יכול לסרב, אני לא יודע איך זה עובד. אחי, עולה ופשוט מתחיל לדבר, אחי. אני לא זוכר מה אמרתי, אני יכול להגיד לך בלב שלם, אני לא זוכר בדיחה אחת ממה שסיפרתי שם, אני זוכר שזה הפעם הראשונה בערב שבו נשמע צחוק מכיוון הקהל, אני יכול להגיד לך את זה בוודאות, אחי, צחוק, מחיות, כפיים, ואני לא זוכר מה אמרתי, אני פשוט, פשוט כעסתי ודיברתי, שזה כאילו עד היום קו מנחה, אני רואה כועס, אחי, אני אוכל זם, אני עולה, אני יוצאים דברים, אחי, אני אומר לך, אחרי זה 5 דקות, כי עכשיו אני לא יודע איך, אז לפחות, זה הפעם הראשונה שעשיתי סטנדאפ, אבל אני לא יודע איך מודדים 5 דקות. אומר לי, תעשה 5 דקות, אני לא יודע מה זה אומר, אתה יודע, בלימודים בספיר, לימדו אותנו בעמידה מול קהל, לימדו אותנו לעשות לעצמנו מין טיימר של זמן, כמה זמן אתה אומר, אף פעם לא הצלחתי, תמיד הייתי חורג, אני יודע, מאיפה אני יודע כמה אני מדבר, אני יכול לדבר בדקה אחת מלא, וב4 דקות, כלום. כן. אחי, הבן אדם סמן לי, אתה יודע, שמסמנים, זה עושים את הפנס של הטלפון, סמנים לך, אתה יודע שיש לך עוד דקה לרדת, עכשיו אני לא יודע מה זה אומר. אתה יודע, אני רואה פלש, אני אומר, בוא נו, מצלמתי ממש גרוע, מי זה הסתום הזה? אני רואה טלפון שיש לי אותי, בוא מפגר, כאילו, מה יש לו? קיצר, אחי, אני ממשיך! אני לא יודע מה זה אומר, אתה יודע, אני ממשיך, אחי, נותן צרחות, אחי, וזה, כפיים, בלגן, דוד חוגג את החיים, אתה יודע, דוד יושב לי מול הפנים, כאילו, יושב פה, חיזה מרחק ממני לדוד, סבבה? בסוף הוא קלט שאני לא מבין מה הולך, יעני, אחי, הפצצת עולם עכשיו, מה הקטע? הסטנדאפיסטים שהופיעו כבר, הסטנדאפיסטים, האנשים שהופיעו, כבר היו בחוץ, עשו סיגריה, נגמר הערב, אתה יודע, אפילו מוזיקה, נגמר הערב, מחוץ למקום, משתים סיגריה ובוכים על איזה רב גרוע היה. אני יודע, הייתי בשיחות האלה, הכל טוב. אחי, כולם נכנסו פנימה. כל 8-9 סטנדאפיסטים שהופיעו באותו ערב נכנסו פנימה, כי הם שמעו סטנדאפ. אנחנו כולנו פה, מי מופיע היה אני? מה, איך, הערב נגמר? נכנסו כל הסטנדאפיסטים פנימה, בפנים אחי, רואים אותי מפוצץ את המקום אחי, הוא באיזשהו שלב פשוט עלה לבמה, הוא עלה לבמה, לקח את המיקרופון, חבר'ה, תודה רבה למתן פרץ, תעשו לו כפיים, והוא יהיה פה גם שבוע הבא, ביום שנים, בערב התרמה, תודה רבה, תודה רבה אחי, ירדתי מהבמה, מאותו רגע, אמרתי, טוב, יום שני הבא יש לי הופעה. אתה צריך לחשוב חומרים? אני סטנדאפיסט, נגמר, זה מבחינתי מה שזה אומר, וזה היה ב-18 למרץ 2018.
ממש לפני... כמעט בול לפני שש שנים. שש שנים. כן, זה... תחשוב שבית החייל היה... הולך להיות ב-18 לרביעי, וזה כאילו שש שנים וחודש, מהפעם הראשונה שעליתי לעשות סטנדאפ מול קהל. זה הסיפור, חבר'ה, זה האוריג'ין סטורי שלי. סיפור מאוד מאוד יפה. תודה רבה, רזי. אני מוכן לשלם המון כסף, בשביל להחליף עם דוד באותו ערב. וואי. רק על הרגע הזה שקוראים לך, ואתה מלא זעם מצד אחד, מצד שני אתה, אתה יודע, מכירים אותך הרוב שנחשפו היום כבר, אחרי ניסיון, ואחרי ביטחון מסוים שצברת, אבל אני מניח שבאותו רגע זה היה כזה... סתם כעסתי. כעס. כעסתי והביאו לי מיקרופון. זה היה כאילו... ופירקתי את המקום, אחי. ברמה שהבעלים של המקום אמרתי, אתה חוזר שבוע הבא, אמרתי לו, לא סטנדאפיסט, אני בכלל, אתה סטנדאפיסט, אז תבוא הבא גם. והצלת את הערב, הצלתי את הערב, באנם שלא הופיע בחיים, אחי, זה אחד הערבים, אני אומר לך, דוד עד היום. קודם כל, אני שמח... קיבלת תגובות מהקהל אחרי זה שאתה? קיבלתי תגובות בעיקר מהסטנדאפיסטים. סטנדאפיסטים היו בהלם. סטנדאפיסטים אמרו לי, מה, כמה זמן אתה מופיע? סיימנו, זה פעם ראשונה, כי הם לא שמעו את ההצגה שהוא הציג אותי, הם שמעו אותי באמצע סט. אז סטנדאפיסטים אמרו לי, כמה זמן אתה מופיע? אמרתי להם, האמת שזה פעם ראשונה עכשיו. ולי, פעם ראשונה בליין, או שכאילו פעם ראשונה שעליתי ועשיתי סטנדאפ? פעם ראשונה עם מיקרופון. אנשים היו בשוק מוחלט, אני שמח שדוד היה שם, כי זה נראה לי, הכל נראה לי כזה חלום כזה, אתה יודע, אתה חושב על זה, אתה אומר, זה באמת קרה ככה, אבל אני כל כמה זמן שואל לדוד, אתה יודע. אתה חושב על הרגע, מכיר את זה שאני הופך את רוני קובן. כן, ממש קורא רוני קובן. לא, אבל אתה חושבת על הרגע הזה של אם לא הייתי עולה? אם לא הייתי עולה. זאת מחשבה שמהדהדת לי בלי סוף כל הזמן, במיוחד לפני הופעות גדולות, שאני אומר, אם הוא היה אומר לי, וואלה, לא אחי, נגמר הערב, תבוא עוד שבועיים. ואני הייתי אומר, סגור. כאילו, אני מכיר את עצמי. אני נתתי שם all in, כי אמרתי, הוא לא... וכי היית זוהם וכועס. כן, בדיוק, ואמרתי, הוא לא יוכל את הבלוף. הוא יגיד לי, תשמע, אחי, וואלה, נגמר הערב, תבוא עוד שבועיים, נעשה, זה לא מתאים. הוא רצה כנראה, ממש כאילו, להראות לי, תקשיב, זה סטנדאפ, זה לא כל אחד יכול לעשות, והוא נפל עליי, אתה מבין? אז כאילו זה היה... וזה שדור היה שם, יש יותר מדהים מזה שדור היה שם. הכרת את דור שם? לא, הכרתי את דור איזה... שלושה שבועות או חודש אחרי נפגשנו בערב סטנדאפ אחר, ששנינו צחקנו מאותה בדיחת דלוחה, כאילו צחקנו ממש בקול, כי זה היה דפוק ממש, אז אני כזה דקראתי מצחוק, ואז שמעתי, אני מסתכל, אני מכיר את המכוער הזה. ואז התחיל מוזיקת אהבה. כן, בדיוק. Gonna take a little time. גם אתה צחקת? הכי מצחיק בעולם, דור הזה היה שר ארוך ועם גולח, הוא היה הכי מכוער בעולם. הכי מכוער. איך אני אוהב את התיאורים שלו? לא, דור היה הכי מכוער, הוא יודע את זה גם עכשיו, הוא נראה כמו בן אדם, הוא נראה טוב וזה. אבל אז אני זוכר שהוא גם בא אליי אחרי ההופעה הזאת, אומר לי, אני ואתה נהיה החברים הכי טובים. אמרתי לו, לא, מי אתה? איש עם קוקו ושמעשן סמים, יא לא מתבייש, יא גועל נפש. סיגריות. סיגריות כמובן, אנחנו מדברים על ניקוטין. אמרתי לו, מי אתה אחי, מה אתה רוצה? מי יהיה חבר שלך? לא, לא, אתה תראה. הנה, פאקי, פאקי, שלוש שנים אחרי זה עברנו לגור ביחד. יש יותר מוגזם מזה? אתה חתונה? נראה, אני לא מוכן לזה עדיין, אני חושב ש... אני לא יודע איך המשפחה של דור תגיב. טוב, אני חושב ש... אמרת... עניתי על זה הכי פתוח שיש, אנחנו בפרק, היום אנחנו בפרק 107, כל פעם שמישהו ישאל, נדע להפנות אותו לפרק 107, זה האוריג'ין סטורי. למי שרוצה לדעת איך הפכתי לנבל הגדול ביותר... איך הכל התחיל. בדיוק. ובנימה אופטימית זאתי, אני יכול להגיד שיש המון הזדמנויות בחיים, אני אקח את המטאפורה של מתן, פשוט צריך ללכת על זה בכל הכוח, ופשוט לעלות על הבמה. אתם לא יודעים איפה ההזדמנות תגיע. תגיעו, נכון גם. כן, תגיעו. מאיפה אתם תגיעו להזדמנות שתגיע? בדיוק, תודה רבה לך מתן. וחשוב לקחת אותה, כי יש הזדמנויות בחיים, אנשים לא מבינים איך אנשים מגיעים למקומות. הנה, דוגמה חיה ועצבנית, לאיך לקחת באותו רגע ולקבל החלטה שהיא מהבטן. שינתה לי את החיים. ושינתה לך את החיים. שינתה לי את החיים ממש מהסתומים, 360 מעלות, ב-180. זה יכול להרוג אותי שאני אומרים את זה. למי שלא מבין מה לא בסדר במשפט הזה, 360 מחזיר אותך לאותו מקום. זה פשוט, ראיתי את זה כל כך הרבה רעיונות, זה שינה לי את החיים ב-360 מעלות. זה זכה לפני שנתיים בתיתות השנה. יש מצב, יש מצב. זה ב-180 מעלות שינה לי את כל החיים, וזה מטורף. תשמע, אני תמיד מעדד לי בראש הסיפור של ביל גייטס. מכיר את הסיפור של ביל גייטס? לא, אני אשמח לשמוע. הוא היה על ניצול הזדמנויות. ביל גייטס היה בתוכנית אירוח, ישב שם מול המנחה, והסביר לה את החשיבות של ניצול הזדמנויות. כי אמרה לו, איך הגעת לאיפה שאתה נמצא, וקמת את מייקרוסופט, ונענני ונענני. הוא אמר לה, את יודעת מה, הנה, בוא נתן לך דוגמה. אני עכשיו קחי צ'ק, תרשמי פה איזה סכום שאת רוצה, ואת מקבלת. לא, מה פתאום? ביל גייטס. ביל גייטס, צ'ק פתוח.
תרשמי איזה סכום שאת רוצה, ואני מעביר לך אותו. אמרה לו, לא, ביל. לקחת צ'ק בחזרה, אמרה לה, עכשיו פספסתי הזדמנות. היית יכולה להיות מיליונרית עכשיו. ישר אני לא... כמות האפסים שנרשמים שם. ביל גייטס הביא לך צ'ק ביד. אמר לך, תרשמי איזה סכום שאת רוצה ברעיון מצולם. כן. עם הוכחה. כן. לא, אני לא רוצה. בדיוק, אז הוא אמר לה, את רואה? זה כמו הבחורה המצבן של הספינר. חד משמעית. הוא אמר לה, את רואה? פספסת הזדמנות להיות מיליונרית עכשיו. זה מסוג הדברים שהעולם מציע לך הזדמנות, אתה תגיד, אולי זה לא הזמן, הוא פחות מתאים. קח את ההזדמנות ותעוף למעלה. קח את הצ'ק. קח את הצ'ק! תרשום עליו מה שאתה רוצה, ויאללה בלגן. איזה טיפשה. רז הופך להיות אני, אתם ראיתם שרז זה זה? מדהים, מדהים. אגב, אני עולה לבמה פתוחה בשלומפר. ממש, כן. די, הסיכה הזאת כל הזמן מסתובבת, חברים, אני נלחם איתה, תדעו לכם שזה חשוב. זה גונף חריכוז. כן, איזה טיפשה. טוב, אני אוהב מחקרים, שמת לב לאחרונה שאני אוהב מחקרים? החיים שלי, אתה מביא פה מחקרים מפצצה. מחקרים מפצצה. אז אם אתם עקשנים, מחקר חדש מראה שהעקשנות יכולה להאריך לכם את החיים. איך היא מאריכה חיים? כי זה בסוף עקשנות, זה לא ויטמין D. לפי מחקר עולה שיש קשר בין עקשנות, שים לב, לחוסר אכפתיות מה אנשים חושבים, מה אחרים חושבים. וזה מוביל לאריכות ימים. זאת אומרת, לצורך הדוגמה, אני בקו שלי, אני עקשן, אני חושב שהיא טיפשה, שהיא לא רשמת הצ'ק, סבבה? ואני מתעלם מהסחות דעת. וזה מאריך חיים. וואה, אני אחיה לנצח. אני אחיה לנצח. אחי, אם הקשנות וחוסר אכפתיות מה אנשים אחרים חושבים עליי, מעריך לי את החיים, you bitches, תקשיב טוב, מה תשאירו לי ב-120 ביום הולדת, מה תשאירו? אין, שיהיה לכם בהצלחה. לא יהיה לי אכפת גם, תשאירו, תגיעו, הכל טוב. כאדם הקשן, כאדם הקשן, מכיר את זה שאתה בוויכוח, ואתה חייב להוכיח את זה, ואז יש כאילו, יש רגע בוויכוח שאתה כאילו לא יודע אם הבן אדם השני הסכים איתך, או שהוא סתם מתייאש. כן. ואז אתה כזה, סשן בית מתחיל. ומתחיל להסביר לו למה. כן, כן. יאללה חבר'ה, בוא נחיה לנצח. אגב, מקום שלא כדאי להיות בו עקשנים, בין בני זוג. זוגיות, נכון. כי זה דווקא מקצר את החיים. תחתוך לנו את זה. בזוגיות אל תהיו עקשנים. מצוין. שמה, צ'יל. בדיוק. צודקת. תן לה להיות עקשנים. כן, בגלל לא. זה, בגלל זה גם הם חיות יותר מאיתנו. נכון. למה סבתא נשארה בחיים וסבא לא? כי סבתא הייתה עקשנית. מעולה. טוב, לפינת ההשלמה תהילה שלנו, זה היה לנו קריצה בשטאפ. ספיר לא הגיע לחתונה של אחיה, סניר. למה כתבתי את זה? אתה יודע למה כתבתי את זה? למה כתבת את זה? כי יש עמוד טיק טוק שמעלה נוסטלגיה שלנו. כן, אני אשלח לך. יש עמוד טיק טוק, מתייגים אותך כנראה הרבה בטיק טוק, אתה מאוד מאוד פעיל. אני לא רואה, כן. אז זה קופץ לך, אבל אני בטיק טוק רק השם, רק מה שצריך לראות מגיע אליי. הבנתי. אז כאשר היא נכנסה לאח הגדול, אני חזיתי את כל המהלך של הזוגיות של האחים האלה. וואו. כן, כן, אני אראה לכם את זה אחרי. רגע, רגע, רגע. כן? אני זוכר שדיברת על זה ש... דיברתי, שזה זה וזה יתפוצץ וזה יהיה אפילו יותר גרוע ו... חתונה והמייד. כן, כן, כן. לצערי, אגב. וואו. וגם אמרתי שם בסוף לצערי, אז אני תכף אראה לכם. רזי, הנביא אבדון שלנו, לא, ממש לא נביא אבדון, זה היה ידוע לכולם, פשוט, אתה יודע, זה היה טוב לרייטינג, אבל מתישהו נגמר, כאילו, אז, וזה המשיך, אז חבל. אז אנחנו צריכים לשמור את החלק הזה ולעשות, להדביק אותו לחלק של של התחזית. וגאד דאם, זה יכול להיות... כן, אפשר, אפשר לך את זה. מדהים, יאללה. טוב, הגענו לנושאים של מאזינים. מתי הם שולחים לנו את זה, מתן? הם שולחים לנו את זה בימי ראשון, בדף של עוד יותר, נפתח התיבה, ואתם יכולים להגיש את נושאים המאזינים שלכם, כמובן שאנחנו משתפים את זה באינסטגרמים גם שלנו, אבל אתם יכולים ללכת פשוט ישירות לדף של עוד יותר, תאמינו לי, תעשו עוקף לדף של עוד יותר באינסטגרם, ואז תחסכו את כל השאלות שאתם שואלים, לאן לשלוח את הפתיחים, מה לעשות עם זה, איזה פרק היה, מה מימו, בשביל זה יש את הדף של עוד יותר באינסטגרם ובטיקטוק. חבר'ה, אם אתם לא עוקבים אחרי עד עכשיו, חבל, אתם מפספסים תכנים. נכון. יש לציין שמבחינת יחסים דיגיטליים, הטיק טוק שנכנסים לפינות 11,000 עוקבים. מדהים! אנשים עפים. קודם כל, אני חייב לציין... תן לי את זה! תן לי את זה! אני חייב לציין שאני רואה את כל התגובות שלכם על הכנת האוכל שלי, מנקניקייה ועד הטוסט. אני חייב להגיד לכם שאני לומד ממכם הרבה. אני עדיין ממשיך בקו שלי כי אני עקשן, ואני רוצה להאריך את החיים שלי, אבל אני רואה. אני מקבל את התגובות שלכם.
נייס. כמה יצאו עליי על הטוסט? יאללה כבר, יאללה, תכין סתם טוסט. כן. אני עם אתה. פשטות זה הכי יפה, אנשים שם לקחו, אתה יודע, עשו את זה קשה. חבר'ה, כל, אם אתה רוצה לעשות טוסט פנסי, תעשה טוסט פנסי, אם אתה רוצה לעשות פשוט שתי פרוסות בגבינה צהובה. רק אמרתי איך אני מכיר. לא לכעוס, חבר'ה. סיפור הבא. לא יודע, כי רז שואלים אותו על דברים הכי קטנים בעולם, אתה יודע, איך אתה מכין פרוסה עם שוקולד? קודם כל חמאת כמהין. שמע, אחי, בוא, אתה יודע, מה אתה רוצה? סיפור הבא, מתן, יש לך? לא. לא. בסדר גמור, חברים, אבא של מתן לא עובד אצלכם. נכון. הוא לא מייצר... ואני מביא לכם רק את ה... רק... אתם יודעים, כי גם היה על האש, עשינו מסיבת פורים ביום ראשון, עשינו סעודת פורים, ואבא שלי בחו... אבא שלי בעבודה, סליחה, הוא בעבודה במהלך השבוע, אז הוא לא היה... ודור הגיע והתבאס... שדור מגיע ואבא שלי לא נמצא, דור יותר מתבאס ממני. איך אני איתך? אז חשבתי שיש שם איזה משהו עסיסי, אבל אבא שלי היה בעבודה, סורי. שלחו לנו משהו יפה, אגב, על אחד מסיפורי האבא. אוקיי. החולצה. המעוצבת. נכון! של אתה כזה חכם, למה אתה מטומטם? רז זהבי. אחיו הקטן של גל זהבי, גל זהבי, גל זהבי. רז זהבי, רז זהבי, רז זהבי. רז זהבי, רז זהבי, רז זהבי. שלח לי תמונה של כאילו גרפיקה שרוצה לעשות עם חולצה, אתה כזה חכם, למה אתה מטומטם? נכנסים לפינות, וואו, אז לא לגנוב לו את הקריאטיב, זה של רז זהבי, הנה אמרתי את זה פה. ואגב, הוא ילד מאוד מאוד מוכשר, צלם, עורך, מי שרוצה בוגר של ספיר. אני מת לגייס אותו אליי, אני צריך אותו. אני זוכר שכשהוא שאל אותי, הוא שאל אותי לפני התואר, הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה ללכת ללמוד תקשורת בספיר, האם אתה ממליץ? אמרתי לו, אני מאוד נהניתי שם, תודה, אני מהמלצות שלי, אני תמיד מדבר על החוויה שלי, אני לא מגייס של מיכאל צפיר, אני זה מאוד, בן אדם שגר באשדוד, זה יכול להיות מאוד מאוד נוח לו, עכשיו הוא סיים את התואר, והוא מוכשר מאוד, והוא צלם ועורך וידאו, תותח, בן אדם תותח ומתוק, אז הוא גם, הוא מאזין קבוע של הפודקאסט מן הסתם, שזה חבל, כי תאזין לפודקאסט של אחיך גם, אתה לא יכול להאזין רק לנו. נכון ששלנו יותר טוב, נכון. אנחנו מסכימים, אבל אתה יודע. אבל יש גם יוצרי הדור. נכון, נכון. תשמע, אתה יודע מה, תשמע אותנו מלא וקצת מהם. אפשר. כדי שגל שואל אותך איך היה, תדע מה להגיד לו. בדיוק, זרוק לו נושאים שהוא אמר, סבבה. מתן, יש פה שאלה, ואני אקח את זה קצת כנושא, כי אין לנו הרבה נושאים השבוע. כותבים פה איך מתן הגיב שישראל בדור העלו אותו שוב. לסטורי. עכשיו, ישראל בידור, ונכנסים לפינות, יש לנו יחסי אהבה סינה. מצד אחד, הם מגישים לנו המון המון תוכן. וואי. והם עמוד טוב. מצד שני, יש המון המון דברים שהם מכיסים אותנו, ואנחנו לא מסכימים איתם. וזה בסדר. וזה בסדר. כי בתכלס, בוא נדבר, תכלס, הדף של ישראל בידור, העדכונים שהם מעלים, רוצחים אותי מצחוק. באמת, הם מצחיקים, ואנחנו משתמשים בהם המון, בוא נגיד את האמת, בידיעות. כמובן שזה נפרס על N12 וסוויסה וגיא פינס. ווואלה, אתה לא יודע, אני נכנס ל... מאקו ווואלה. אבל ישראל בידור לפעמים, הם באמת, אנחנו כאילו רואים איזה הפתעה כזה, ממש דקה איפה שנכנסו להקליט כזה, ישראל בידור העלו איזה פוסט, תודה, ואתה כזה, או, זה נכנס. אז לגמרי. אז תודה ותיזהרו ממני לישראל בידור. יש לנו שם... כן, לפעמים חולקים עליהם, על איך שהם מציגים את הדברים. נכון. ואיזה דברים הם בוחרים להציג. בדיוק. אבל שוב, זה דף של חדשות הבידור, זה דף של צהובונים, זה כמו שאנשים יבואו ויגידו לנו, למה אתם מדברים על הנושאים האלה? מי אלה האנשים האלה? הרבה אנשים שאלו אותי, אתם מדברים על סניר וזה, מי אלה האנשים האלה? זה בגלל שהם בעין הציבורית, וזה בביצה, בגלל זה אנחנו מדברים על זה. בביצה. בדיוק. טוב. יחסי שקדי מרק ומרק אוף. אפשר גם מרק רגיל, לא חייב מרק אוף. כן, זה... יחסי שקדי מרק מרק. אתה רוצה? אני חושב שאמרתי את זה פעם. בוא תעשה שוב. תרענן את הזיכרון שלה. פשוט מאוד. לוקחים מרק. אולי ירענן לכם את הזיכרון. לוקחים מרק, אתה פותח את השקדי מרק. מה זה פותח? את השקית הגדולה? השקית, כן. נכון. אמרתי את זה כבר. רזי, נכון. אני לא אוהב שקדי מרק, זה סתם, זה מה זה... ראיתי מישהי שאוכל את שקדי מרק עם קורפלינקס, כדי שיהיה מליחות, זה היה באיזושהי תוכנית, כן. לא, אני יכול להגיד לכם שהיחס שלי, זה בהתאם לכמה אני רעב באותו רגע. כי זה המסביע. נכון, כי אם אני עכשיו באתי לשתות מרק את זה סבתא שלי, ואנחנו שותים מרק כי שותים מרק כי הכריחה אותנו לשתות מרק, אז אתה שותה את המרק, ותודה רבה, הכל בסדר. אני לרוב גם באופן כללי אוהב לשתות מרקים בכוסות כאילו של שתייה חמה גבוהות. ג'ריקן כזה? כן, לסתוב עם טרמוס. ככה אני אוהב לשתות מרק, כי אני איש מבוגר. אוקיי, אבל במידה ואתה יושב עכשיו ושותה כאילו כערה, שוב, אם אני רעב, אני וואו. אני אצטרך, מכיר שאתה צריך ממש לחפור דרך שכבה מאוד מאוד דבה של שקדי מרק כדי להגיע, כדי להגיע למים. קצת מרק, כאילו בוא נגיד, ניקח את זה ככה, 80%, 70% מרק, 30% שקדי מרק. אני יש לי הצעה אחרת, אם אתם לא אוהבים שקדי מרק כמוני, אתם יכולים לקחת לחם, כל לחם אגב, בסדר? לעשות צנימים כאילו? לא, לא, לחתוך אותו לקוביות. קרוטונים. כן, ועם תבלינים, איזה תבלינים שבא לכם. וואי, זה מדהים. בא לכם פיקנטי, קצת צ'ילי, בא לכם איזה, זה, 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 להרבב את זה, לשים את זה קצת שמן זית בתנור, וזה הרבה יותר כיף משקדי מרק. וואו. שקדי מרק זה שקדי מרק, כבודם במקומם מונח, אני לא אוהב אותם. אני עשיתי במחפת פעם, אתה יודע? מה?
עשיתי, אתם יכולים להביא לרז איזה כוס מים בבקשה? למה? יש לך מים, אז תשימו. אה, כן, יש לי זה? כן, כן, כן. כן. לא, חשבתי שאתה פשוט, הגרון שלך הבך. מה אתה מסתכל כזה? אתה חי, נכון? כן, הכל בסדר. אני פעם אחת עשיתי במחוות, כי אני לא משתמש בתנור, כי אני לא יודע איך. אז לקחתי לחם, כאילו לחם קל. אוקיי. חתכתי אותו לריבועים, שהוא עדיין סקווישי כזה, לחם חמודי כזה. ממש כמו שאמרת, שמתי בקערה, שמן זית, איך קוראים לזה? פפריקה אדומה ואפקת צ'ילי, אתה יודע, יש כזה... אפקת צ'ילי. אפקת צ'ילי, זה קצת זאטר, שטויות, אפקת שום, ככה טק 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 למחוות, עד שהם נהיים כאילו קשיחים. תשמע, אני רציתי לעשות, כאילו זה היה אמור להיות חלק ממרק עגבניות שהכנתי, סבבה. אבל זה היה כל כך טעים, פשוט נשנשתי את זה, אחי, לא אכלתי את המרק בסוף, חגגתי על הקרוטונים, אחי. אין, אני אומר לכם, שקדי מרק זה חרה של דבר. יואו, וואו, יואו, אני אוהב, למה אתה אומר? סתם, סתם, רציתי להכיס קצת את מתן. לא, אחי, וואלה, שקדי מרק זה הילדות שלי, נשמה, זה ארוחה ושתייה בו זמנית. מתן, מה הסרט הכי גרוע שראית? מה הסרט הכי גרוע שראיתי? יש רשימה מכובדת לאחרונה, האחרון הכי גרוע שראיתי היה הסרט באמזון פריים, של סנופ דוג ואנדרו שולץ. העלילה היא, סנופ דוג היה כוכב NFL, סבבה, פוטבול אמריקאי, שהסתבך ועשה מלא בלגן, ועכשיו הוא הפך להיות מאמן, כאילו חלק מהעבודות שירות שלו, זה להיות מאמן של קבוצת ילדים של פוטבול, והוא כאילו מעשן והוא בעייתי וזה. על פניו, נשמע העלילה חגיגה! מה שגרם לי להיכנס ולצפות. לא שרדתי 10 דקות בפנים. מכיר את זה שאתה בתוך סרט גרוע ואתה קולט שאתה נכנס לזה ואז יש את ההחלטה אם אני ממשיך עד הסוף או פורש? לא יכול. פורש אתה? פח של חרה כזה. לרוב יש לי סיבולת לדברים לא טובים. אני רואה את זה עד הסוף. בסוף הסרט אני ודור אומרים, וואו, זה החרה הכי גדול שראינו בחיים. בסדר. אבל זה, אני אומר לך, 10 דקות בפנים, הצילום לא טוב, המשחק לא טוב, הכל וואו, גרוע. וואו, איזה גרוע זה שהמשחק לא טוב. הכל גרוע ברמה שכואב הגוף. אמרתי, למה אני מבזבז את הערב שלי? עד שיש לי ערב פנוי, אני אראה את החרה הזה. העברתי, אחי, אתה יודע, צפיתי בגלדיאטור כדי... קצת איכות, oh my god. לא, אגב, מתן צופה פעם ב3 שנים בגלדיאטור. פעם בשנה לפחות. כן, הוא אמר את זה בפודקאסט של יצחקי. בגלדיאטור. נכון, אתה צודק. ראיתי את הפודקאסט. צפית? כן. חיים שלי, אתה. כן. נכון, עלה פרק ראיון אישי שלי, אני ויצחקי, וזה אחד הפרקים. חבר אמיתי. אחד הפרקים שאני הכי גאה בהם, כי זה באמת 50 שאני, כאילו זה יצחקי, אתה יודע, זה כמו שאני מדבר עם רז. אני פותח, אני אומר את האמת, אתה יודע, שאתה הולך להתארח בפודקאסט, פודקאסט מעולה. להתארח בפודקאסט, אז אתה כזה, תראה, אני נחישות ואתה יודע, חתירה למגע. אני אגיד לך מה אני חושב על משבר דרום קוריאה וצפון קוריאה. יפה, אבל כשאתה מדבר עם חבר זה עולם אחר, ומי שעדיין לא צפה זה עלה ביום שלישי האחרון, אבל בכל אופן, כן, אני פשוט, זה הדבר הכי מחורבן שראיתי בחיים שלי, וואו. אני מצפה לראות את הסרט שומר הברים החדש, Roadhouse, הגרסה החדשה, עם ג'ק ג'ילנהול, ו... ג'וגי מנדאגן. היה אלוף UFC, אירי. סקינג אלון. מקרגור. מקרגור משחק שם גם. אמזון פריים ויתרו על להשיק את זה בקולנוע. לא, זה כסרט קולנוע, כי ראיתי את הטריילר, והטריילר נראה אימא לב ואבא לה. מי שלא מכיר את שומר הברים, זה סרט עם פטריק סווייזי, מאוד ישן, שהוא כאילו שומר על בר מאוד מאוד הלוח, אבל הבר הזה זה כל החיים שלו וכל העבודה שלו, והוא כאילו המאבטח בכניסה, והסרט הוא מכות של רצח כל הזמן. Okay. אז עכשיו עשו לזה תרגום לסגנון ה-UFC. זאת אומרת, ג'ייק ג'ילנהול הוא לוחם UFC לשעבר, לא היה מהגדולים, אבל לוחם UFC לשעבר, שמצא את העבודה הזאת להיות המאבטח בפאב. שזה מסביר למה יש מכות רצח. בדיוק, בפאב הדלוח הזה, ומקרגור שם הוא האויב שלו. קיצר, מכות של רצח, אני אומר לכם, אני ראיתי את הטריילר, אני ודור כזה, אוו, אתה יודע, כל הטריילר, אוו, אנשים אוכלים שם מרפקים, חגיגה, אני רוצה לראות את זה, ואני אעדכן אתכם בפרק הבא, איך זה. אז אתה הולך לראות ולעדכן. כן, אני לא רוצה להמליץ על דברים, אתה יודע, בוא נלך, נראה ונגיד מה אני חושב. טוב. נשמע מעניין, אולי נעשה פינה שממליצה על סרטים. תודה מה יש מצב. יכול להיות. ספרו לנו מה אתם חושבים, חבר'ה, אם אתם חושבים שאתם רוצים פינה קבועה שבה אנחנו ממליצים על סרטים או סדרות. שעומדים לצאת אבל. שעוד לא יצאו. אז, כן. קודם כל אנחנו רוצים לעשות את זה כאילו, בוא נעשה את זה ככה, עכשיו שאני חושב על זה. יש לנו המלצות על דברים שצפינו? זה צפית. אבל אתה ממליץ. זה חוות דעת. יפה, אתה ממליץ חוות דעת על משהו שצפית,
ועדכונים על דברים שהולכים לצאת, כי אני, אתם מכירים אותי בעולם הקולנוע והסדרות, אני כאילו... זה היה בעבר, עשינו את זה. זה היה בעבר, נכון, אז אנחנו מעשה או פינה כזאת או פינה כזאת, בכל אופן זה מעניין אותי, כי עולם הקולנוע והרבה אנשים גם שלחו לי הודעות, איזה סדרות אתה ממליץ, אני רואה את זה גם בשאלות של המאזינים, איזה סרטים אתה ממליץ, איזה סרטים אתה לא ממליץ. אז אולי נעשה זה באמת משהו קבוע הבא, מעניין, נראה. מי הזמר שאתה הכי אוהב לשמוע? מי הזמר שאני הכי נהנה לשמוע? פאולו נוטיני. אני אלך על... זה קשה. אצלי זה בן אושר. בארץ או בעולם? אני, כל אחד, מה שאתה, הכי אוהב לשמוע, לא שמו. מי הזמר שאתם הכי נהנים לשמוע? לא אמרו לך בארץ, באנגלית, בעברית. כי אני רוצה לחלק את הקטגוריה, בעולם. בעולם. פאולו נוטיני, לדעתי, המייל ווקליסט הכי טוב כרגע בעולם. אוקיי. הוא עושה באמת, הוא עושה בלוז, קאנטרי בלוז, מיינסטרים כזה. זה זה שעכשיו, דן, זה זה? בואו זה עם הקעקועים? לא, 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 זה טדי סווימס. אז אותו אני, הנה, אם זה בעולם זה אותו. טדי סווימס עושה היפ-הופ וסול ברמה הגבוהה ביותר לאחרונה, התפוצץ, הוא מדהים. אני מכיר אותו עוד מהתקופה שהוא עשה את הקאבר ל-Let Me Love You. הוא וואו, הוא ווקליסט, אבל אני הולך עם פאולו נטיני. אז אני הולך עם משהו שזה שם. טדי סווימס. בארץ? בארץ? בארץ, אז אמר שאני הכי נהנה להקשיב לו, וואי, יש כמה. יש כמה. שלושה. בוא ניתן שלושה. שלושה. אמיר דדון, חנן בן ארי ואברהם טל. בגלל שאתה אמרת אותם, אני אקח אחרים. אוקיי, תן לי שלושה. עומר אדם, אושר כהן, פרטסי. נייס, וואו, יפה, אוקיי, רזי, אהבתי. אהבתי מאוד, רזי. תודה רבה לך. יאללה. סדאפ יציאה מהבית. אגב, למי שלא שמע עדיין, שזה בושה וחרפה, אבל למי שלא שמע את המשאפ של... של אברהם טל ועדן חסון, וואו. של התחסרה לי ואורות, וואו. דיברנו על זה. דיברנו על זה, מי שעדיין לא הזין לזה, מהר ללכת לשמוע את זה, כי זה השיר הישראלי כרגע, לדעתי הכי טוב ששמעתי בשנים האחרונות. סדאפ יציאה מהבית? או ש... ארנק, טלפון מפתחות. כבר אין סיגריות. אתם לא רוצים לדעת את הפסיכוזה שלי? כן. נעבור הלאה. מתן מוביל אותך לצאת בשאלה, כנראה יהיה בפרק הבא. כנראה יהיה בפרק הבא, נכון. נעביר את זה לפרק הבא, ליציאה בשאלה, כי שאלו את זה בכמה פרקים, ואני תמיד נתקל בזה או בסוף הפרק, או שאני לא במצב רוח לדבר על זה. אז שנדבר על זה פרק הבא, או שתלכו למיליארד הפודקאסים שמתן יתראה. כן, בדיוק. זה קיים שם. כשאוכלים שניצל, מערבבים את הקטשופ, מיונזו בנפרד, שאלה טובה, ויש לי משהו אחד להגיד לכם. נו. פותחים את המיונז, זורקים לפח, נו, רס, לא, נו. לא, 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 לא. כל אדם אוקיי. שחושב, שמניח על דעתו, לקחת קטשופ ומיונז, ולערבב אותם, אתה בן אדם פסיכיאטרי. אתה צריך טיפול או צריכה טיפול. אני לא מסכים. לא מערבבים קטשופ ומיונז. יש דיפ מיוחד של קטשופ מיונז. מדהים, תקנו אותו. אוקיי. קטשופ ומיונז, לא מערבבים את זה. אתה צריך לדעת כמה פעמים אתה רוצה, את המליחות, את המתיקות, אתה צריך לדעת, אני לפעמים אוהב פעם אחת שהקטשופ יותר, יש יותר ממיונז, ומיונז יותר מקטשופ. Okay. אני רוצה לבחור את הביס, אסור להרבב בין השתיים, בגלל זה יצרו אותם בנפרד. אני בן אדם של לפעמים. אני בן אדם של פאק את. בוא, יאללה, תן לי קטשופ, תן לי מיונז, תן לי חרדל. קטשופ ומיונז. בדיוק. ואתה יודע מי האנשים היותר גרועים, מאלה שמערבבים? אלה שלוקחים צ'יפס, ושמים עליו. כן. אלה אנשים שצריכים טיפול דחוף. בוא תסביר להם עוד פעם, בוא נהיה ברורים רגע, על מה אתה מדבר. אני אסביר. מעבר לפסיכיאטרים שמערבבים קטשופ ומיונז, שזה עוד אני יכול להבין איכשהו, היותר משוגעים הם אלה שמגיע להם מנה צ'יפס בכל מקום שהוא, ומה שהם עושים, הם מסתכלים על הצ'יפס, ואומרים, או, חסר עליו משהו, אולי... אולי, אולי, אולי נהפוך את הצ'יפס הזה למלכודת שלמה של לכלוך וחוסר קריספיות, ונשים עליו כבר את הקטשופ או את המיונז, מה שאתם בוחרים, ופשוט יהיה על הכל קטשופ ומיונז. אלה אנשים פסיכיאטרים. העולם מתחלק לשתיים, חבר'ה. כן. אלה שקטשופ בצד ולשים קטשופ על כל... לא, אסור שהוא יתחלק לשתיים. אבל זאת האמת. לא, זה לא... אני לא אסכים שזה יהיה 50-50. בואו תכתבו לנו מה אתם עושים ולפי זה נחליט. סבבה, תכתבו לנו. יאללה. אהבה ראשונה, מתן. אהבה ראשונה שלי הייתה בגיל 17.
עם הזה? בגן יבנה. זה מה שסיפרת? הסיפור של הפלוץ הידוע. יואו, אתה יכול לתת לנו את זה? שרפת כבר את הקטע הזה? זה ברשת, זה ברשת. אה, סבבה, שרפת את הקטע הזה? כן, זה אחד הקטעים האהובים עליי. אבל כן, זה... יש לנו זמן לסיפור הזה? לא, לעזוב, תלכו לרשת. יש לי ממש, זה יחסית מהקטעים, זה לפני שנה או שנתיים עלה, על זה ש... איך נקרא הקטע? וואי, איך נקרא הקטע? אני לא זוכר. חפש אותו, אני עובר לדבר הבא. סבבה. סיפור שחרור טוב. תן לנו סיפור שחרור טוב, רזי. אני לא נולד להשתחרר, וגם אין לי סיפור. לא, בסדר, זה מפעם, זה מפעם. זה מפעם, לא, לא, באמת, אני לא זוכר. כי אם זה היה שחרור טוב, אני לא זוכר. זה הרעיון, בשחרור טוב. סיטקום אהוב. סיטקום אהוב, סיטקום אהוב. יש לי שלושה. גם לי יש. יש לי... דה אופיס. דה אופיס ברור. אתה תן את השלושה שלך, אני אתן את השלושה שלך. דה אופיס, יש את ה... נו... על האוניברסיטה. שכחתי את השם. קומיוניטי. קומיוניטי הורג אותי. אני מת על קומיוניטי, והחיים זה לא הכל. באמת? כן. כן. החיים זה לא הכל, חברים. סבבה. אני חייב להיות נאמן למה שצפיתי בו בלי סוף בילדות. אוקיי. אתה מחפש את הקטע? כן, אני מחפש את הקטע. וואי, אני לא יודע איפה הוא. איזה בסה. אני זוכר שעשיתי אותו במופת בראשון לציון בזמנו, אבל איפה הוא עלה? איפה הוא עלה? וואי, נשבע שכן, לא משנה, בכל אופן נמשיך את זה לשבוע הבא, שבוע הבא, או שאני אמצא את הקטע או שאני אספר אותו פה. אוקיי. סיטקום אהוב, מתן. סיטקום אהוב, אמרנו כמובן, די אופס, וואי, יש מלא. המשרד, פמילי גיא, הבחורה החדשה, ברוקלין 99, המפץ הגדול, פרנדס כמובן. אתה בחור של סיטקום. וואו, אני, כשסיטקום הוא טוב, ומנקודת המבט של קומיקאי, שיש בו פאנצ'י מפצצה, אני חוגג אותו, ואני עכשיו חזרתי לסיבוב השלישי שלי עם המפץ הגדול, שם פאנצ'ים חגיגה, אני חייב להגיד לכם. למה התחפשת, מתן? לא התחפשתי. גם אני. נכון, אני עליתי על זה למה. לא התחפשתי כי אני יודע שבהמשך חיי, אני מקווה שבקרוב, אני לא יודע, תהיה לי בת זוג, ולבנות זוג חשוב להתחפש. כל התחפושות הזוגיות וכזה. אני מנצל את החופש. את החופש. כי ברגע, היא תגיד לך, אני רוצה שנלך להתחפש, אני לא אגיד לה לא. אני אלך ונתחפש איתה. אז אני מנצל את זה שאני לא בזוגיות כרגע, כדי לא להתחפש. איזה כיף. אפרופו עקשנות מעריכה חיים. כן, בדיוק. אני כבר מכין את עצמי לזה שיגררו אותי למסיבות, לבוש כלא יודע, המפתי או whatever, או קובוי, כי קובוי איתו. בוא נהיה ברבי ואתה תהיה כן. בדיוק. אני יודע שאני אסבול ויהיה לי לא כיף, אז אני... אני יפה ואתה תהיה חיה. למה מתן לא סיפר שלפני שנה הוא התארח אצל אמיר חצרוני? לא התארחתי אצל אמיר חצרוני, התארחתי באונליין טיווי, שעשו בעצם דיבייט ביני לבין אמיר חצרוני. מי שרוצה זה נמצא עדיין אצלם, תרשמו אמיר חצרוני. אמיר חצרוני ומתן פרץ, תרשמו ביוטיוב, זה הדבר הכי מצחיק בעולם, הוא מנסה להטיח בדברים, אני פשוט נקרא שם מצחוק. מתן, מתי עולה הקטע מהמופע בירושלים? כנראה אתה יודע על מה מדובר. אנחנו אוספים את כל ההופעות האחרונות, אני מחכה שאורי, הצלם שלי, יסיים את המילואים שלו כבר, ואז נוכל לשבת ולשחרר לכם את הנהג. איך הוא מעז להיות במילואים? בושה וחרפה. מה יותר חשוב, לשרת המדינה או אותי? אז אנחנו חכים לעבור על זה כמו שצריך, ואנחנו נשחרר לכם לקראת סיבוב ההופעות החדש, אנחנו נשחרר את כל מה שאספנו עד עכשיו, חגיגה של דבר. אם אתם חייבים פרק עם אבי עברון, אתם תגלו שאתם מתאימים יותר ממה שאתם חושבים. אנחנו לא שוללים, חברים, אין לנו שום דבר נגדו, תפסיקו עם הדבר הזה. אני לא יודע אם שמתם לב, חבר'ה, למי שמאזין פה לפודקאסט יודע את זה, ומי שמכיר אותנו תקופה מבין, אנחנו מביאים את חברים שלנו ואנשים שאנחנו אוהבים, משפחה שלי היו פה, כאילו, אנחנו מערכים פה אנשים בפודקאסט שאנחנו אוהבים וחברים שלנו במציאות, לא סתם אנשים. או אנשים שאנחנו פוגשים, אוהבים ומזמינים. בדיוק. כמו רומי למשל שפגשת אותה בצילום של זה. רומי, כמו שרי גבעתי. אגב, יש לי פרויקט עם אבי עברון, אני אפגוש אותו. אם יחימה תהיה טובה, נסביר. מעניין. פינת ההורדות. די כבר, הביאו לך ויטמין צ'יק אבל. לא, מתן, אני חייב להגיד משהו. אני שותה כרגע, אפרופו אמרת לי תביאו להם מים, למה זה קורה, אתה יודע? למה? כי כשאני שותה את הויטמין צ'יק הזה... אוקיי, אז תשתה תה כבר, ילד מעצבן. לא, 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 אחי. זה, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל יש ויטמין צ'יק בטעם אפרסק ומנגו. אוקיי. ויטמין צ'יק אחלה מותג, אין לי שום דבר נגדך. למה הם לא עושים לנו חסות? אני לא מוכן שנדבר עליהם. שנייה, שנייה, שנייה. ויטמין צ'יק, אני רוצה חסות. לפטל הזה ספציפית, יש טעם של קי של בוקר. או, גאד, למה אתה אומר? עזבו, ויטמין צ'יק. אחרי שאתה מצחצח שיניים, אוקיי? יש את הדבר הזה. את הקטן הזה, כן. אז בפינת ההורדות לצוות שלנו, לשחר וזה, אגב, הם הביאו גם אננס. אבל אננס חגיגה, אני נהניתי מאוד. אננס חגיגה, אננס בפינת ההרמות, בפינת ההורדות, תפסיקו עם הטעמים המוזרים. אבל אני נהנה ממנו. אוקיי. לא אשקר, למרות כל הביקורת אני נהנה ממנו.
לא יודע אם אני, זה בגלל שאני אוהב קיש של בוקר או שאני נהנה ממנו. הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. מה עם פינת הזום אין? פינת הזום אין, אולי תחזור. אולי תחזור. האמת שזו הייתה פינה ממש מגניבה. כן, זאת הייתה פינה של סמסונג עם השיתוף פעולה עם סמסונג. נכון, שאנחנו נכנסים לתוך חיים של סלבס למצוא דברים, אני עדיין לא התאוששתי מזה. לתוך עברם של סלבס. ברור, כן, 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 לא נכנסים בהם עם האוטו, בוא. אבל כן, אני עדיין בשוק מזה שיהודה לוי היה אלוף העולם, בקארטה משהו, בדרום אפריקה, משהו עשה. טוב, פינת הערמות שלנו, כמו תמיד, עידן עמדי, חיים שלנו, איזה אלוף, איזה מלך. עוד הרמות, היו לי עוד הרמות בשבוע שרציתי. אני רוצה להרים לכל אותם אנשים ששלחו לנו פתיחים, משתתפים בפודקאסט שלנו. אתם חלק, ואני כל הזמן אגיד את זה, כדי שכל מי שמצטרף אלינו חדש ידע, וכל מי ששומע אותנו ידע שאנחנו לא שוכחים אותו. שאתם חלק פעיל מהפודקאסט הזה, זה בעצם הכיף. שאתם הרבה שואלים אותנו איך אנחנו ממשיכים, ואיך אנחנו ממשיכים, ואיך אנחנו ממשיכים. יש איזשהו כוח אנרציה לפודקאסט הזה, שכל הקהל עוטף אותנו, ואני מרגיש מחויב, גם אם קמתי לא קמתי, עצבנו אותי על הבוקר, והייתי צריך להירגע פה לפני שנכנסתי לפודקאסט, ויש משהו אחד שאני לא אוותר עליו, וזה באמת לחוות את מה שאנחנו חווים ביחד עם הקהל, ולצחוק וליהנות. אז אני חושב שזה בסדר להגיד שהיום פינת הערמות היא הקהל שלנו. בכיף. היום פינת הערמות מוקדשת לכם, אנחנו אוהבים אתכם, לא תמיד צריך להרים לצד שלישי, אתם בלעדיכם אין פודקאסט, אז תודה לכם, אתם אלופים. ותודה לכל מי שצופה בנו בכל הפלטפורמות, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב כמובן, קטעים קצרים עולים בטיק טוק, שנכנסים לפינות ושל מתן פרץ, אתם מוזמנים להזין לנו מדי שבוע, גם ביום ראשון, בחצות ועוד יותר, ברשת 13-12 בלילה, אנחנו שם. אני נהייתי מחור, אגב. אני כאילו, אני מכיר את הפודקאסט, אני יודע מה אמרתי? אבל יום ראשון, 12 בלילה, אני יושב ורואים דור, אנחנו רואים את הפודקאסט כאילו. ספציפית שבוע הבא זה שלישי? הפודקאסט הזה יעלה בשלישי? סבבה. אבל סבבה. אז אנחנו מדברים על הפודקאסט הבא כל פעם, שחר. חברים יקרים, נפגש שבוע הבא. אוהבים אתכם. איזה קטע, תראה, זה לא נגמר עד שאני לא עושה... עוד יותר. יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אדיו.